הייתי רוצה לגוע בכמה מילים בבעיה הגדולה של המדינה שנקראת בשם החרדים. בעצם מה שמקומם היום הרבה, ישנה תחושה שיש קרוב למיליון בני אדם, הציבור החרדי במדינה, כולל נשים וילדים, שהם חיים על חשבון הקופה הציבורית, שכולם עובדים וטורחים, משלמים מס, ואלה כל היום חוגגים בכולל, ברחובות, בישיבה, ואוכלי חינם, פרזיטים, על חשבון כולם, על חשבון הקופה הציבורית. קודם כל המילה חרדים, הייתי מעדיף שיקראו הנאמנים, אדם שנאמן לתורה, קוראים חרדים כי זה לקוח מהפסוק, שמעו לדבר השם החרדים, שם בישעיה, במקום מי שאכפת לו מרצון השם. אז זה ככה נכנס השם הזה. אבל נעזוב רגע את השם, דובר על ציבור, גם לא משנה מה הם לובשים, כי זה לא חשוב אם אדם לובש בגד בצבע כזה או אחר, מה שחשוב שיש כאן בני אדם, שאומרים תשמעו, אנחנו רוצים לעשות את התורה ללכת על פי רצון השם. גם לנו יש מעידות, יש נפילות, אבל סך הכל זה הקו שבחרנו לעצמנו בחיים. אבל עדיין יבוא אחד וישאל, טוב, זה שטוב לכם, אנחנו מכירים בעובדה, נחמד לכם יותר בתא המשפחתי, כיף לכם בתוך הבית, בחיים הפרטיים, אבל למה אני צריך לממן את זה? אני צריך לעבוד קשה ולממן את מה שאתה רוצה לשבת בישיבה וללמוד בכולל, והיום יצרו אווירה ברחוב, שאם אתה רואה בן אדם הולך ברחוב עם כובע וחליפה וזקן, גם בלי זקן, בפרט אם יש לו זקן, זה אומר שהאדם הזה חי על חשבונך. יכול להיות שאתה תפגוש אנשי מדע בכירים שחזרו בתשובה והולכים בהופעה הזו, יכול להיות שאתה תפגוש את לב לבייב או אנשים עשירים אחרים שנותנים לקופת המדינה סכומי עתק, אבל לא, זה חרדי, והחרדי הזה חי על חשבון הקופה הציבורית. התחושה היא שחרדים לא עובדים. זה שקר גמור, זו הטעיה. מי שפעם ביקר בעיר חרדית, יבדוק שם מי מוכר בחנויות, מי עושה שם את כל העבודות. כל החרדים עובדים. 67% מהציבור החילוני בישראל עובד. מהחרדים, 57%. פער הוא 10%, ותכף נראה גם מה עושים עם זה. פעם עיתונאי אחד התווכח איתי על כך. אמרתי לו, אתה מוזמן, אני גר בביתר עילית, תבוא לעיר שלי, אני אעשה איתך סיור. ניכנס לחנויות, ניכנס לעורכי דין, לרואי חשבון, לנהגי האוטובוס, תראה האם כל מי שעובד בביתר זה ציבור חילוני. בבני ברק, כל העובדים, מה הם? כולם חרדים. כל אלה שעובדים בערים החרדיות, הם חרדים, אז ודאי שיש חרדים שעובדים ובשפע, בפרט בשנים האחרונות, כשיש המון שלומדים במכללות ויוצאים עם תארים וכו'. כידוע, ישנם במדינה שני סוגי מיסים. יש מס עקיף ויש מס ישיר. רשימה של מס עקיף, מכס, יבוא, מס קנייה, אגרה של דלק, אגרות, רישיונות, יש מע"מ, יש מס הכנסה, שזה כבר המס הישיר. בפועל לא הרבה יודעים, כל זוג צעיר שקונה במדינה דירה חדשה מקבלן שנבנתה על אדמות מדינה מה שנקרא, שילם 1,000,000 שקל, לפחות, אני אומר לפחות מתוך זהירות, 500,000 לקופת המדינה. יש את המס רכישה שאתה משלם מהרכישה של הקרקע, יש עוד מיסים בדרך, מה שאתה משלם לקבלן, שהוא משלם לעובדים, וזה משלם מס, והוא משלם כל המיסים של החומרים, של היבוא, של המלט, של הבטון, משלמים מס. על מי זה נופל? על הקבלן? כל זה נופל על מי שקונה. זה חישוב מקצועי שנעשה, לפחות 500,000, גם כשאתה קונה חולצה מיבוא, 100 שקלים, 50 שקלים לקופת המדינה. מע"מ, חרדים לא אוכלים ולא שותים ולא קונים בגדים, כל מי שאוכל, שותה, משלם 18%. זאת אומרת, אם חרדי קונה בכמה אלפי שקלים כל חודש, 18% מכל 1,000 שקלים, 180 שקל לקופת המדינה. מס הכנסה, כבר אמרנו שיש את ה-57% שכן עובדים. מה עם ה-10% שלא עובדים? נתון שברגע שמודעים לו אפשר לחייך, מכל התעמולה שעושים נגד הציבור ששומר תורה ומצוות. מתוך 100% מס הכנסה של עובדים שנכנס לקופת המדינה, 80% מס נכנס רק משלושת העשירונים העליונים. 20% מתחלק בין כל 7 העשירונים התחתונים, שזה רוב העם במדינה. רק 20% מס שנכנס לקופת המדינה זה מ7 העשירונים התחתונים. כלומר, 80% מהמס שנכנס לקופת המדינה ממס הכנסה, נכנס מחרדים כמו מחילונים. כלומר, אלא מה? יש בסך הכל 20% שמתחלק בין כל 7 העשירונים הנותרים, שבזה זה כבר הופך להיות כלום, ממש מזערי ושום דבר. במציאות, לדעתי היום, בלי ספק, הציבור החילוני נהנה במדינה מהמיסים של הציבור החרדי. זה נראה מוזר עם כל התעמולה התקשורתית שעושים היום. אבל בפועל, ובואו נוכיח את הדברים גם כאן, יש כאן עוד כמה נתונים, ובזה נסיים.
תקציב התרבות הכללית מעל 900 מיליון ש"ח בשנה. זה התרבות הכללית במדינה, 900 מיליון ש"ח הולך לתרבות. רק 5% מועברים לתרבות יהודית, שבה שותפים גם עמותות חילוניות העוסקות ביהדות. רק 5%. המימון למוסדות להשכלה גבוהה, המונה קרוב ל-200,000 סטודנטים, ומעל ל9 מיליארד ש"ח, כשכל סטודנט עולה למדינה קרוב ל50,000 ש"ח בשנה, וכ-150,000 שקל לכל התואר הראשון. 150,000 שקל לכל התואר הראשון. לעומתם, בחור ישיבה גבוהה, ממומן ב-240 שקל לחודש, שזה 2,880 לשנה. אברך, 430 שקל לחודש, שזה 5,160 לשנה. דהיינו, מה שאברך מקבל ב-30 שנה, המדינה מממנת עבור תואר לסטודנט יחיד. ומשלמים מס, כמו שראינו, לא פחות מאחרים. אבל בפערים האלה, ומה שיותר אבסורדי כאן, אם הוא לומד על התרבות הרומאית לפני 2,000 שנה, מה לבשה אשתו של יוליוס קיסר ואיך נראו הכלים, מגיע לו 150,000 שקל. אם הוא לומד תרבות יהודית של התלמוד ומשמר את המסורת לדורות הבאים, זה מגיע לו כמה שאריות שם מהתקציב. זה כל כך מוזר. יש מקצועות כמו רפואה, כמו הנדסה, שבאמת זה תורם לאנושות. אבל דברים אחרים, אלא מה, חשוב לדעת מה לבשו לפני 1,000 שנים. בסדר, מה אכלו אז? יפה. אבל קצת פרופורציה בעניין הזה. חשוב להכניס את הדברים להסתכלות נכונה. אז אמרנו תקציב של תרבות, תקציב של אוניברסיטאות, מה שמגיע לציבור החרדי זה פירורים ביחס למיסים שמשלמים. פשיעה, התפלגות אסירים מעל 6 חודשי מאסר, נכון ל-2013, היא 64.5% לא חרדים, 33% ערבים, 2.2% חרדים. כלומר, גם מהתקציב של בתי הסוהר, שזה מיליארדים, החרדים לא בדיוק נהנים. לא יודע אם זה לצערנו או לשמחתנו, אבל לא נהנים. כנגד 64.5% לא חרדים, 33% ערבים, רק 2.2 חרדים. אז צריך קצת לתת את הדעת, להכניס לפרופורציה. ונסיים, הארגונים ההתנדבותיים החרדיים, כגון יד שרה, מכירים את יד שרה, נכון? זק"א, עזרה למרפא, הצלה, חסדי נעמי, יד אליעזר, יד מלכה, עזר מציון, לב לאחים, יד לאחים ועוד רשימה ארוכה, חוסכים לקופת המדינה מיליארדי שקלים בשנה, ובעצם עושים את מה שהיא הייתה צריכה לעשות. מיליארדי שקלים. בכלל אני אספר כאן, לפני קצת יותר מחודש, בביתו של עורך דין יהודה רסלר התקיימה הרצאה, הוא בעצם מייצג את המאבק לטובת הגיוס של בחורי ישיבות נגד העולם החרדי, ואני חייב לומר שהתרשמתי מהאדם הזה שהוא לא אדם רע, הוא מחפש אמת, והוא מרגיש שיש פה סוג של עוולה, ולכן הוא נאבק עבור העניין הזה. הייתה הרצאה שהתקיימה בביתו, הוא הביא את חבריו, אנשי מדע, משפטנים וכדומה, ובסיום הערב התפתח דיון, ושם שאלתי אותם, אם במשך 2,000 השנים האחרונות מאז חורבן בית המקדש, לא היו בחורי ישיבות. עם ישראל היה שומר תורה ומצוות, אבל היו סוגרים את כל הישיבות. לא היו ישיבות. האם היום היה עם ישראל נשאר, או שעם ישראל היה נמחק כבר לפני 1,500 שנה? כולם הודו שעם ישראל לא היה קיים. בלי לומדי תורה שמשמשים כמגדלור שמאיר את הסביבה, וכשעם ישראל נסחף, מחזירים אותם למסלול, רק שמירת מצוות, בלי לימוד תורה בישיבות, אני לא מדבר על ככה לצאת שיעורי ערב, צריך בצורה מקצועית, כמו פרופסור, להיות מדען בעניין, עם ישראל לא היה שורד. עמים הרבה יותר חזקים מאיתנו שלא נרדפו, נמחקו מזמן, כי לא היה מה שישמר אותם. מה ששמר את עם ישראל זה רק התורה, זה דבר שהוא פשוט. שאלתי אותם, האם לדעתם לא שווה להשקיע ב30,000 בחורים, שגם לא התגייסו לצבא, אבל אנחנו שומרים את הדורות הבאים של עם ישראל. נעזוב עכשיו שהתורה שומרת על עם ישראל, את האמונה שבלי תורה עם ישראל ניגף חס ושלום בצבא, והבחורי ישיבות הם חיל בתוך הצבא, נעזוב, כי זה שייך לאמונה. מי שמאמין, מאמין, מי שלא, לא. בתורה כתוב שכן, שהתורה שומרת על עם ישראל. אבל אדם שלא מאמין. אמרתי להם, אתם כציבור לא דתי, האם לא שווה להשקיע ב30,000 האלה שלא יתגייסו ושילמדו תורה, אבל יש כאן אינטרס לאומי ממדרגה ראשונה.
כי כולכם מודים, שם אנשים משפטנים ומבינים עניין ובעלי השכלה, כולכם מודים שבלי הבחורי ישיבות, עם ישראל היום לא היה קיים. זאת אומרת, עולם הישיבות זה אינטרס לאומי בלי קשר לדת. כמו בסין, עכשיו אתה סיני. ללמוד סינית זה לא שומר על החיילים בצבא. אבל יש פה אינטרס לאומי לשמר את התרבות לדורות הבאים, זה לא שווה? הייתה שם שתיקה. שתיקה שאני חושב שאפשר לפרש אותה כשתיקה של הסכמה בעניין. גם זה, מבחינת דמוגרפיה, השימור של עם ישראל. למעשה, במקום שהציבור הזה יקום ויצעק על הכנסת, על התקשורת, על הפוליטיקאים, הרסתם את עם ישראל, תראו לאיפה עם ישראל הגיע. לפשע, לסמים, לאלימות, לפחדים, ללחצים, לזוגות שמתפרקים. אז לא שבעולם החרדי כל מושלם, גם שם יש מה לתקן, כולם בני אדם, אבל אי אפשר להשוות את הבני נוער כאן של כל הדפוסי התנהגות, לא כולם, לא חס ושלום להכליל, אבל המצב שעם ישראל הגיע היום, כשלא מחנכים את הילדים על פי התורה, הוא שפל מפחיד. אם אחד נרצח, נער נרצח במועדון, צריך לחשוב כמה היינו מוכנים לשלם כולנו כדי להציל נער מרצח. והציבור שהולך בדרך התורה, כמה נערים ניצלו מרצח, שאם הם לא היו בדרך של תורה, איפה הם היו היום? כמה רק הצלה מרצח, מה עם סמים, מה עם אלימות, מה עם התפרקות התא המשפחתי, נאמנות בין בני זוג, שלא לדבר על כל המרעין בישין שיש היום בעולם, אז במקום שאלה יקומו ויאמרו לאחרים, מה קורה איתכם? אתם שם בכנסת, תחוקקו חוקים, תחזירו את התורה לעם ישראל. אז הם באים וצועקים שאתם לא בסדר, ואתם צריכים לקחת את הקו שלנו ולהתנהג כמותנו. אז למעשה יש פה סוג של ריאה ירוקה, שבעצם גם, לא רק שהריאה הירוקה הזו בעם ישראל, כמו שיש בעיר ריאה ירוקה שנותנת חמצן, הרי עולם התורה, בחורי ישיבות שיושבים ועוסקים בתורה, הם לא רק מרוויחים לעצמם חיים טובים. יש גם סוג, כמו בריאה ירוקה, יש תהליך של פוטוסינתזה, שסופגים פחמן ופולטים חמצן, כך גם הציבור הזה בעצם מקרין על עם ישראל בכללותו, גם אנשים שהם לא בדיוק דתיים, אבל שומעים שיעורי תורה, שומעים דברי חיזוק, יש חתונה, רוצים רב שיקדש, רוצים מוהל כשיש ברית, רוצים בשר כשר, מי יעשה את כל זה? יועצי נישואין, כותבי תפילין, ספרי תורה, כל אלה צריכים להיות כאלה שלומדים את המקצוע. אם ילמדו באוניברסיטה על החוכמה הסינית העתיקה, אז יופי, הוא יודע מה הייתה האופנה של שושלת הקיסרים הסינים לפני 4,000 שנה. כל הכבוד. נו, מה תרמת בזה לעם ישראל עכשיו? אבל כשהוא לומד משנה, תלמוד, הלכה, איך להתנהג, שלום בית, זה משקל אחר. אז יש פה תהליך בעצם של נתינה לכלל ישראל. כלומר כך, אם נבדוק מהיכן נובע המנוע הזה, שיצר הסתה ושנאה בין יהודים לאחים, הרי כולנו אחים וכולנו אוהבים, מתברר שכל המלחמת אחים הזו נוצרה רק על ידי אנשים אינטרסנטים, שרצו להיבחר לכנסת, ובלי זה היו נשארים בחדשות עדיין, או איפה שנמצאים שם בטלוויזיה, ורצו להתקדם, רוצה להיות שר, אבל זה שקר גמור, ומוכרים לאנשים, ולצערנו, מלבד הידברות, אין עדיין לציבור הזה במה שיוכלו להסביר את הדברים כמו שצריך, אז לפחות הציבור שכאן, שידע את האמת הזו, נשאר אוהבים אחד לשני, מעניקים ונותנים, ושנזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן.